רציתי לדבר היום על משהו שכדי פעם, כיוון שאני מרגיש והרגשתי אותו בחיים מדי פעם, אז אני אתאר לעצמי שזה משהו שכולנו אולי לפעמים מתמודדים איתו. אני קראתי לזה, תחושה שלי, קראתי לזה איך ממשיכים כשאין כוח. יש רגעים כאלה, בוא נגיד אשרי מי שלא מרגיש את זה אף פעם, אז הוא יכול לקום ולצאת. אולי כדאי שישמע, אולי פעם זה יקרה לו, אז בכל זאת יישאר. אבל יש רגעים כאלה בחיים, לפעמים זה רגעים קטנים, לפעמים זה רגעים קצת יותר גדולים, יותר ארוכים, ואדם פשוט מרגיש, נגמר לו הכל, איזה... אחד יקרא לזה משבר, יש כזה בישיבות, יש שמות לדברים. חסידות, יכול להיות שיקראו לזה הסתלקות המוחין. הסתלקות המוחין. יש לאדם, בדרך כלל אדם שמתפקד נורמלי, יש לו מויכין, זאת אומרת, יש לו, במילים אחרות, אפשר לקרוא לזה מוטיבציה. יש בפנים ככה איזה משהו שדוחף אותך קדימה. וזה עושה את, זה עושה את החיים. זה עושה את, את היום-יום, את העשייה, את הלמידה, את ההתקדמות. ו... לפעמים זה פתאום מסתלק, פתאום אתה מרגיש כאילו אין לך את זה. וזה רגעים, זה מצבים לא קלים לפעמים. לפעמים זו תוצאה של איזה משהו מסוים, של איזה נפילה מסוימת, איזה משהו שקרה, איזה אירוע שקרה, ולפעמים לא. לפעמים כביכול סתם, תכף ננסה להבין מאיפה זה מגיע, אולי יש אולי דברים מסוימים שאפשר מראש למנוע אותם ויש דברים שלא, אבל לפעמים זה אפילו לא על איזה משהו מסוים שקרה, אלא פתאום, לא יודע, אתה קם בבוקר ככה, או שלא יודע, באמצע היום פתאום זה ככה, באמצע החיים כזה, פתאום אתה מרגיש מין תרוקנות כזאת, שצריך להבין אותה, צריך להבין מאיפה היא מגיעה. אם נבין מאיפה הדברים מגיעים, יש בהחלט מקום לעשות מראש דברים שיכולים למנוע, חלק גדול מהמשברים האלה, מההסתלקות המוחין הזאת. ואם בכל זאת זה קורה, לנסות להבין מה באותו רגע, באותו מצב, מה אנחנו יכולים לעשות, איזה כוחות, מאיפה אנחנו יכולים לשאוב כוח כדי להצליח להתמודד ולצאת מהמצב הזה. אז אני רוצה להתחיל עם משהו שנראה לי שהוא בשורש העניין, משהו שאולי הוא הלעיתים, כמובן
אי אפשר לכלול פה את כל המקרים ואת כל הדברים, אבל משהו שאולי הוא גורם מראש להישנות או להופעה של דברים כאלה, ואם, קודם כל, אם נבנה אותו נכון, ייתכן שכבר נמנע מעצמנו הרבה מצבים מהמצבים האלה. והכוונה שלי היא לכך שלעיתים אדם באמת פועל בחיים מאיזשהו כוח של אנרציה, מה שנקרא. הוא עושה כי כך מורגל, הוא עושה כי כולם עושים, כל מיני סיבות, הרגלים, אמרו לו, חינכו אותו, הוא באופן כללי מאמין שזה נכון הדבר הזה, אבל למעשה הוא לא כל כך בירר לעצמו באמת לעומק ומתוך חיבור פנימי יותר יסודי ומהותי למה שהוא עושה, את מה שהוא עושה. את הפסקאות בהקשר הזה שאני מזכיר לא פעם, זה כנראה תמיד יהיה ככה, שיש דברים שכל אחד יש לו את ה... אז רק מספר משפטים של לחזור עליהם, תורת הקודש ומוסר הקודש, עמוד קוף למתת, פסקה שמתחילה, רק אקרא את ההתחלה שלה, פסקה שמתחילה השם העצמי וההתחדשות, והרב אומר פה את המילים הבאות: העולם הרוחני בונה כל אחד ואחד לעצמו בקרבו. כל תכונת ההקשבה, כלומר מה שמקבלים מבחוץ, אינה כי אם הכשרה לבניין הנצחי העצמי של היחיד. כל מרכז התורה הוא הפסוק ששמו הפרטי. זהו כל כובד הדין, כל עומק השאלה, כל איום האחריות, כל חיבוט הקבר. כאן זה נקודה מאוד משמעותית ומרכזית. אדם צריך לשאול את עצמו, האם העולם הרוחני שלי, העולם האישי שלי, האם זה משהו שלי? זה משהו שאני עומד מאחוריו לגמרי אחרי מה שאני עושה? או שזה בבחינת הקשבה. בבחינת הקשבה הכוונה היא, זה משהו שבא מבחוץ. לבחוץ הזה יש כל מיני אפשרויות. אני לפעמים אומר, לפעמים צריך להזכיר את זה, ישיבות שהן לא גדולות, כמו הישיבה שלנו, יש ישיבות אפילו יותר קטנות, היום שיש... פעם ראיתי איזה מספרים ככה של ה... היה איזה מסמך ששלחו את ה... מספרים של הישיבות לצורך איזה עניין, אז אתה ממש רואה ככה, לא זוכר אם היה לפחות, לא יודע אם יש לנו, אני יודע, 100 תלמידים, היה שם לפחות 20 או 30 או מוסדות שיש להם עוד פחות תלמידים מזה. תארו לכם איזה התמודדות זה בישיבה שיש לה, ישיבה שמתחילה, או ישיבה סתם שצורה כזאת או אחרת, ככה היא בנויה, וזה העשיית הדשמיה שלה, שיש לה 30, 40 תלמידים. לעומת כולנו מכירים, כל אחד בטח ביקר פעם, מכיר, יודע את הישיבות האלה, שאתה נכנס לבית מדרש, ואו, ככה אתה ישר ממריא ככה על פני הרעש של הלימוד, האווירה הסוחפת של הלימוד, באמת אין ספק, משהו מאוד נעים, שאנחנו ודאי ששמחים בו ורוצים להרחיב את גבולנו בתלמידים, והתלמידים שנמצאים, שכולם יעסקו בתורה כל היום, ותמיד יהיה את האווירה הזאת, ולזה אנחנו שואפים. אבל אובייקטיבית, כשהמספר הוא פחות, אז לפחות ברגעים מסוימים משל היום, זה ודאי יותר קשה, יש את הרגעים, את הזמנים, ששם לא כולם כבר עומדים להם הכוחות להיות בבית מדרש, בערב, שעות מאוחרות יותר, כל מיני שעות כאלה ואחרות. לפעמים זה קורה בשעות שזה לא צריך לקרות, אבל בכל אופן, מתי שזה קורה,
ואז אדם נכנס, ולפעמים אז יש גם את התחושה הזאת של של האין כוח. לפעמים זה מהרגעים האלה שאתה אומר, וואי, הייתי רוצה עכשיו ש יישא אותי פה, האווירה תישא אותי למעלה. והיא פחות קיימת. וכאן דווקא מתגלה איזשהו יתרון, שהוא כמובן אפשר לעשות אותו גם במקום שיש בו יותר תלמידים, אבל לפעמים כשיש הרבה תלמידים, אז יש יותר חשש בצורה טבעית שאדם באמת כל כוחו יבוא מהאווירה הזאת, מבחינת תכונת הקשבה הזאת, שהיא כל הזמן מרימה אותו, אבל למעשה, אם הוא לא חודר לעצמו פנימה ושואל את עצמו, מה אני? איך אני מחובר לדברים? למה אני עושה את מה שאני עושה? זה הזכיר לי את המשפטים הנפלאים של הרב, שהם נאמרים, אמנם בהקשר של התפילה, אבל כל מי שמכיר את מוסר אביך, ומי שגם לומדים את זה פה, באיזשהו, באחד הזה, אז הרב, קודם כל שהוא מתחיל, הוא אומר, נראה שאי אפשר לצאת ידי חובה בעניין חובות הלב, רק אם מסדר ספר לעצמו בלימודים הדרושים לו בזה. אדם יכתוב לעצמו, לא ספר. לא מתכוון פה שכל אחד יוציא ספר. יש כבר הרבה. אלא לעצמו, יכתוב ספר. והרב אומר, אלה הדברים שצריך ראוי לסדר עיוניו. והוא מפרט, אמיתת גדר האמונה, באמיתת הבורא יתעלה, באמיתת התורה, באמיתת תורה שבעל פה, באמיתת חוכמת הקבלה. אחר כך הרב אומר, כל זמן שלא ימד לעצמו, שתתברר לו, מעלת נשמת האדם, ומעלת ישראל, ומעלת הארץ הקדושה, וההשתקקות הראויה לכל איש לבניין המקדש, וגאולת ישראל, כמעט שאי אפשר לטעום טעם עבודה. אחר כך הרב מדבר כידוע פה יותר על תפילה, ואומר שאם אדם לא מברר לעצמו את הדברים האלה, אז על מה הוא יתפלל? איך הוא יתפלל על בניין ירושלים ועל גאולה ועל זה, אם הוא לא בירר לעצמו מה העניינם של הדברים האלה. אבל הזכרתי את זה רק בהקשר שהרב אומר פה, עולם רוחני, עולם אישי, אדם חייב לברר אותו לעצמו. כל מה שאנחנו עושים בישיבה, שזה לא יהיה רק איזה לימוד כזה מבחוץ, מלמעלה, יש לי סדרים, יש לי לימודים, אלא תמיד אני בסוף, ככה, מההתחלה ובסוף, אני בסופו של דבר מנסה לראות מה אני לקחתי מהלימוד הזה, מה זה אומר לי. אני לא במובן האגואיסטי, אלא במובן האישי הקיומי שלי. אני לומד נושא, אני לומד ספר, זה בסוף מדבר אליי. מה התחדש לי? מה התברר לי? איך אני עכשיו מכיר את עצמי יותר, את מעלת עם ישראל יותר, את מעלת התורה יותר, את מעלת התפילה, את מעלת הארץ, את הבורא יתברך, כל הדברים שהוא אמר פה. שאצלי זה יותר מופנם, וזה יותר חזק, וזה יותר אמיתי. ברגע שהדבר הזה ככל, ונגיד ככה, אולי בזהירות, אבל אין לי ספק שזה ודאי כיוון אמיתי. ככל שזה משהו שהאדם יותר בירר אותו, יותר שלם איתו, יותר באמת באופן פנימי ועמוק, זה חלק ממנו, יש להניח בהנחה בהחלט סבירה מאוד, שיהיה לו הרבה פחות פעמים את ההסתלקות מוחין הזאת. כי ההסתלקות מוחין הזאת, הדבר הראשוני שלה, סיבה הראשונית שלה, יש עוד סיבות, אבל הסיבה הראשונית שלה היא שפתאום יש איזה רגע שפתאום אתה, האוויר יוצא כי ואין משהו אחר שבאמת מבפנים שימלא את המקום, כי כל מה שממלא אותך כל הזמן זה משהו מבחוץ ולא אתה. אז האווירה, זה ההרגל, מה שזה לא יהיה, זה הרבנים, זה האווירה החברתית, הסוחפת הזאת, אבל יש איזה רגע שפתאום זה לא קיים. תמיד גם אומרים את זה, שבסופו של דבר צריך לזכור שכל מה שאנחנו בונים פה היום, התוצאות שלו יהיו בעוד 10 ו-15 ו-20 שנה. אז אף אחד לא יהיה בישיבה, לא של 200, לא של 300, לא של 400 תלמידים. הוא יהיה עם עצמו, הוא כל הזמן יהיה עם עצמו ועם משפחתו, וכל הזמן זה יחזור אליו לעצמו.
ואם משהו יקנה לא יהיה שלו, אז חלילה יכולה להיות איזו הסתלקות מוחין גדולה כזו, שקורית לפעמים אחרי שנות הישיבה, למי שלא בנה את זה בצורה כזאת, פתאום כזה, וואו, כאילו כל מה שהיה לו זה היה מכוח הישיבה, ואין ישיבה, פתאום לא נשאר. חכם עיניו בראשו בונה את הדברים בצורה כזאת, שזה יהיה משהו מאוד מאוד יציב, מאוד מאוד מופנם, עמוק, מבורר. אני יודע מה אני עושה, אני יודע למה אני עושה. אני לא תלוי בזה או בזה שנמצא מסביבי. אני שמח שיש מסביבי אווירה, ואני בעצמי ייצור את האווירה הזאת, ואני רוצה בה, והיא מוסיפה, והיא מרוממת, והיא מעלה, והיא מצוין. אבל אני לא תלוי בזה. אני לא תלוי בזה. ולכן גם אם יש רגעים שיש פחות אנשים, אני בפנים. גם אם אני מחר בבית, ומחרתיים אני בצבא, ופתאום אני נקלעתי לאיזה מקום לבד, ואין לי עכשיו את כל הזה מסביב. זה לא משנה. אני הפנימי שלי מאוד חזק. העולם הרוחני בונה כל אחד ואחד לעצמו בקרבו, ולא מההקשבה הזאת שבא מבחוץ. אז זה נראה לי הדבר הראשון, הייתי אומר שמה שזה יוצר אצל האדם, מבחינת הסגנון הצבאי, זה קשר עין קבוע למטרה. יש כזה דבר בשריון, יש כזה, אתה צריך כל הזמן, אתה עולה, יורד, עם הזה, אתה צריך לשמור כל הזמן, קשר עין עם המטרה. וזה, מה שאמרנו עכשיו, זה שמירת קשר עין עם המטרה. כלומר, אתה מברר טוב טוב את המטרה, מטרה, את המטרות, כמובן, זה מכלול מאוד מאוד רחב של כל עבודת האדם בעולמו, ואתה מחובר כל הזמן למטרה הזאת. וכיוון שיש לך כל הזמן את החיבור למטרה הזאת, אז גם ברגעים חלשים יותר, שיש באמת איזה משהו קצת שככה פתאום לכאורה מסתלק, משהו מההתלהבות, משהו מההתעוררות, נשאר כל הזמן המנוע הפנימי הזה, היסודי, הוא נשאר, ולכן הרבה יותר קל להתאושש מהירידה הזאת. הרבה יותר קל לחזור, כי בעצם הנקודה הפנימית כל הזמן מאוד חזקה, והיא לא, יש איזו חולשה רגעית, קטנה, ככה פתאום איזה, קצת איזו ירידה, אבל כיוון שבפנים זה חזק, אז הרבה יותר קל לחזור למה שכבר קיים מבפנים, ולא שצריך עכשיו, פתאום הירידה הזאת פתאום חשפה אותך כביכול במערומך, כאילו עכשיו בעצם אני מגלה שאין לי מבפנים באמת איזה עומק פנימי שהוא זה שדוחף אותי. ואז גם באמת הנפילה יותר חזקה והקושי לקום הוא יותר חזק, כי זה פשוט חשף את המציאות הפנימית שמה שיש לנו בתוך. הדבר הזה עוד יותר חזק, עוד יותר הוא בולט הדבר הזה, כשהמשבר או אותה חולשה היא תוצאה של איזושהי נפילה מסוימת, שזה הדבר הקלאסי של החולשה, כאשר יש פתאום איזשהו נפלנו במשהו שלא מתאים לנו, אנחנו לא רוצים אותו וכולי, אבל נפלנו בו. אחד הדברים הידועים והיחסית מצויים זה כמובן הדברים שקשורים לענייני עריות, הסתכלות קדושת העיניים, לפעמים יותר חמור מזה, שמזרע לבטלה, דברים שהם קורים כידוע, ולא שמישהו שקורא לו הוא היחיד שזה קורה לו, דברים שקורים. וגם יכול להיות נפילות אחרות לפעמים של איזה משהו במידות, של משהו בתאוות, בדברים אחרים, אבל איזושהי נפילה ככה משמעותית. ועל זה חז"ל, לא חז"ל, אז זה הפסוק אומר. דיוק שאני תמיד מדייק אותו בפסוק הזה, הפסוק אומר, שבע יפול צדיק וקם. הפשט לכאורה היה צריך להיות כתוב, שבע יפול וקם, צדיק. כי הרי לכאורה מתי הוא צדיק? אחרי שהוא הצליח לקום מהנפילה, אז הוא צדיק.
אבל הפסוק הזה בעצם לא מסודר כמו שצריך. שבע יפול צדיק וקם. זה לכאורה לא נכון, בגלל שהוא קם, עכשיו הוא צדיק. מה הוא רוצה לומר? הוא רוצה לומר את, את הרעיון שאמרנו קודם. אם הוא בבחינת אדם ששואף לצדיק, הרי אם הוא צדיק כבר מוחלט, אז איך הוא נופל? זאת אומרת, צדיק זה מי ששואף להיות צדיק. זה אותו קשר עין עם המטרה שאמרנו, זה אדם שבירר לעצמו את הדרך, מברר לעצמו כל הזמן, זה לא משהו שנגמר פעם, אפשר לחשוב שזה איזשהו, זה לא איזה מדע מוחלט שנגמר, אלא זה דרך חיים. דרך חיים שכל הזמן אדם מברר לעצמו אותה יותר ויותר מעמיק אותה ויותר ויותר מנסה לחוות אותה ולחיות אותה ולהאמין בה ולהפנים אותה. וזה בבחינת צדיק, שואף להיות צדיק. אם הוא כזה ששואף להיות צדיק, אז גם אם הוא נופל, בגלל זה הוא יקום יותר מהר. שבע ייפול, נקרא לזה השואף להיות צדיק, וקם. והשבע אומר, גם אם זה יקרה לו הרבה פעמים, הוא תמיד יקום, והוא יקום יחסית מהר. הוא יקום יחסית מהר, כיוון שיש לו למה לקום, כי כל הזמן, גם כשהוא שם בקרשים, גם כשהוא במדרון אחורי, בהקשר שלנו, הטנקיסטים, גם כשהוא במדרון אחורי, והוא עכשיו לא רואה כלום, הוא תמיד יודע שמאחורי התלולית הזאת יש מטרה. והוא ראה את המטרה הזאת. והוא הולך עכשיו, הוא ירד מפה, הוא יעלה משם. אבל לרגע הוא לא איבד את הקשר המחשבתי, קשר עין הרוחני, את הקשר השאיפתי עם המטרה. ולכן הוא גם אם הוא עכשיו בקרשים לרגע, ובהחלט יש לו איזה, ודאי שאי אפשר להימנע מאותו רגע קשה, מאותה תחושה ראשונית שפעמים כביכול אומרת, וואו, אין לי כוח. אבל יחסית הרבה יותר קל, הרבה יותר במהירות אפשר לחזור עוד פעם לאותו קשר עין ולזכור עכשיו את הדבר הבא, שהוא דבר מאוד מאוד חשוב, שעוזר מאוד לאותה קימה שתהיה יותר מהירה, וזה להבין את המבנה של העולם. המבנה של העולם הוא מלכתחילה עולם שהוא חסר. זה משהו שנראה לי שמדי פעם זה הגיוני וטבעי גם, אנחנו נוטים לשכוח את זה. יש לנו איזושהי תחושה, או אולי איזה רצון כזה, שהכל יהיה טוב, שהכל יהיה שלם. וזה טוב שזה מה שאנחנו שואפים. וטוב שזה מה שאנחנו רוצים, כי זה באמת המגמה. המגמה היא שנתחיל חסרים בדווקא, וככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, וככה הוא מלכתחילה רוצה שנהיה, כדי שנשלים. אבל אנחנו לא שלמים מלכתחילה. וזה חלק מהבירור הרב, כי אדם לומד אמונה בעומק, והוא נתקל בזה בספרים, בהתחלה בספרי האמונה הרגילים הוא נתקל בזה, במושגים הפשוטים, אחר כך הוא נתקל בזה יותר בעומק, בספרים יותר מעמיקים. זה עד כדי כך שראינו באורות הקודש, באחד השיעורים פה של על דרכו של הרב קוק, שהרב קוק אומר, לא מתחיל עכשיו לקרוא מקורות והכל, מי שרוצה אני אראה לו את המקור אחר כך, שהרב קוק אומר שלברוא את הבריאה חסרה, זה הדבר שכביכול משלים את האלוקות. כלומר, כיוון שבאלוקות אין חיסרון, הקדוש ברוך הוא שלם לגמרי, מה שחסר בקדוש ברוך הוא כביכול, זה להשלים חיסרון. כי הוא לא יכול להשלים חיסרון, כי הוא שלם כל הזמן. אז הוא ברא את הבריאה שהיא תהיה חסרה, כדי שבתוך הבריאה האלוקית תהיה גם את השלמת החיסרון. דבר מדהים, פשוט, מי שרואה את זה שם פשוט נפעם מהאומץ, מההסתכלות העמוקה כל כך של הרב קוק, פסקה שנקראת שלמות והשתלמות באורות הקודש. אבל לענייננו, בואו ננחת קצת מהגובה הזה, לענייננו הפשוט בסוף היומיומי, כשאדם נמצא בתוך הריקון הזה, בתוך החוסר הזה, אם הוא
אם הוא חי בתודעה, הכל צריך להיות שלם, ופתאום הוא לא בזה, אז הוא נשבר לגמרי, הוא אומר, אני לא בכיוון, אני לא, מה קורה איתי, איפה אני? אין לי כוח כבר, אין לי כבר כוח לזה, אין לי כוח להמשיך כבר עם הדבר הזה, כל פעם אני נופל, כל פעם אני... אבל אם הוא נזכר בדבר הכל כך לכאורה פשוט הזה, אבל באמת לא כל כך פשוט ביום-יום, שבאמת זה הבריאה, שזאת הבריאה, שהיא מלכתחילה היא כל הזמן עם חיסרון שרוצה להשלים, חיסרון שצריך להשלים אותו. אז בעצם כשפתאום אתה עכשיו מרגיש את החיסרון, בסדר, אתה עכשיו מרגיש את ה... זהו, זה נקודת הפתיחה של הבריאה, עכשיו נולדת מחדש. עכשיו נולדת, צורך העניין, מה אתה מתפלא? כל אדם נולד ככה מבחינה פיזית, הוא נולד ככה שהוא כל הזמן צריך לגדול ולהשלים את עצמו, וגם מבחינה רוחנית הוא כל הזמן משלים את עצמו. ולכן, אז ברור שאנחנו לא מחפשים את זה לכתחילה. לכתחילה אנחנו חסרים ומשלימים, ואז קונים עוד מדרגה ועוד מדרגה, וברוך השם, זאת המגמה כמובן, אנחנו לא מחפשים כל פעם... ליפול לנקודת האפס, להתחיל מההתחלה. יש משחק כזה, שולמות וחבלים. אתה כבר מגיע ל-99, פתאום הוא עושה לך כזה... זה, והוא מוריד אותך למטה, אתה אומר, וואו, כאילו, רק טוב שאני אתחיל עכשיו את הכל מההתחלה. אבל אם זה קורה לפעמים, אז אתה נזכר שכן, שזה בילד אין בעולם. זה העולם. וכנראה אתה צריך עכשיו לעבור את הדרך הזאת עוד פעם. קווה אל השם, חזק יועצי בערך וקווה אל השם. יש משהו שבפעם הראשונה לא השלמת אותו, עכשיו שני. אם תעשה עוד פעם, כי יש איזה משהו שבפעם הראשונה והשנייה והשלישית אולי לא. אז אדרבה, עכשיו אולי זה הזדמנות. ככה הרב קוק אומר בעולת ראייה על תפילה, למה אדם שהתפלל ולא נענה שיחזור ויתפלל? אומר הרב קוק, כנראה התפילה הראשונה והשנייה והשלישית, לא, זה הרבה פעמים, אדם לפעמים מתפלל על משהו, שנה, שנתיים, שלוש, על עצמו, על אחרים, זה לוקח הרבה. אומר הרב קוק, כל תפילה צריכה לבנות עוד איזה משהו שעוד לא נבנה קודם. אז אם לא נענית, אז... תנסה לחשוב מה עוד אתה יכול ככה תקן, מה עוד אתה יכול לשפר, תנסה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז הירידה הזאת, שהיא לא לכתחילה, אבל אם היא קרתה, אתה בעצם חזרת לנקודת המוצא, ועכשיו תעשה את הדרך עוד פעם, ועד רבה, לפעמים עכשיו אתה יכול לקנות משהו נוסף. כבר ידוע שרבים אמרו שמשבר, זה המקום שהאישה יושבת עליו. פשט, כן, יושבת על המשבר. ושם יוצאים חיים חדשים. זאת אומרת, בסופו של דבר כל ריקון כזה, שלכאורה הוא מייאש, ונראה לך שאין כוח, אם אתה מראש יודע את העניין הזה, שבעצם עכשיו אני כנראה שמה שקרה לי זה בשביל ליצור את העניין הזה מחדש ולבנות עכשיו איזשהו בניין נוסף, איזשהו קומה מסוימת אפילו שלא הייתה קודם, אולי עוד איזשהו בירור, עוד... אז אתה מקבל כוחות כדי לעשות את העבודה עוד פעם. ויש לעניות דעתי עוד שני דברים, עוד שתי נקודות שגם הן יכולות לעזור ולהבין את העניין. אחד, זה האמון של האדם בעצמו. אחד הדברים שגם גורמים לריקון כוחות הזה, ובעיקר מקשים על ההתאוששות ממנו, זה... חוסר של האמון של האדם בעצמו. אנחנו לעתים קרובות מדי לא מספיק מאמינים בעצמנו. משום מה, אפשר גם להבין משום מה, יש בעולם הרבה שלילה, יש הרבה
יש הרבה מי שדואג, במרכאות, לזה שלא נאמין בעצמנו. החל מהגננת בכיתה, בגן חובה, שזרקה לנו איזשהו משפט, שעד היום שרות לנו פה, אנחנו לא יודעים את זה אפילו. ואחר כך איזשהו, איזה מורה לספורט בכיתה ג' שזרק לנו איזשהו משפט. ואיזה חבר שפעם אמר משהו, אולי בטעות אבא או אמא או מישהו מהאחים שזרק לנו משהו. ועוד בכלל איזשהו אווירה לפעמים קצת של קטילות ושל שליליות שלפעמים ככה נמצאת בחברה ובכלל בתקשורת. ואדם איכשהו בסוף לוקח את זה על עצמו ויוצא מזה בסוף איזשהו משהו שאנחנו לא מספיק מבינים, גם מבחינה באמת הבנתית ולימודית, ואחר כך מבחינה רגשית ונפשית, את הכוחות העצומים שיש בנו. את הנשמה הגדולה, את הרוח והנפש הגדולים, ואת הגוף הגדול, ואת הכוחות העצומים, את הפוטנציאל העצום. ולכן מובן גם מדוע לפעמים באמת פתאום זה לגמרי מתרוקן, ככה עוד איכשהו, ככה יש לי כן איזשהו אמונה בעצמי וכולי, ויש פתאום יש איזה רגע שפתאום וואו, כאילו אני אומר, וואי, אני לא שווה כלום. הנה, מה שאני אומר לעצמי כל הזמן, הנה, עכשיו גם ראיתי את זה. אם יש עוד איזה נפילה כזאת, אז בכלל. גם אם לא, פתאום אין לי כוח, זה לא אני, אני לא מתאים לזה, אני לא יכול, אני לא... המילים האלה, אני לא יכול, אני לא... ופה, ככל שהאדם עוד פעם מראש, קודם כל מראש, חושב על עצמו הרבה בצורה חיובית. בצורה חיובית, תגיד לעצמך כל יום לפני שאתה הולך לישון, תגיד לעצמך משהו טוב שעשית היום. תחשוב על עצמך דבר אחד טוב שעשית היום. אחד, שניים, לא יודע, תרגיל את עצמך, בסדר, גם צריך חשבון נפש, כמובן, גם צריך לתקן, אבל תתחיל מהטוב. מהטוב שלך ומהטוב של העולם. כי חלק מההתרקנות כוחות הזאת, זה גם לפעמים איזשהו חוסר אמון בכלל בתכלית של העולם. לפעמים זה בכלל, אתה אומר, אני לא יודע מה, לאיפה זה הולך כל העסק הזה, אין לי כוח לכל הדבר הזה. אז הדבר הזה הולך למקום מאוד גדול, ואתה חלק מהגדול הזה. ותאמין בעצמך, בגדלות שלך, ותאמין בגדלות של החיים. תשמח על העולם הגדול הזה שהקדוש ברוך הוא ברא אותך בו, ואל תיתן לחסרונות, לחולשות, לדברים העצובים והפחות נעימים, אל תיתן להם להאפיל ולהחשיך את האור הגדול שנמצא מאחוריהם. אכן יש קשיים, אכן לא אמרנו שהכל ורוד, אכן יש עם מה להתמודד, אכן ואכן, ועם כל זה, ולמרות כל זאת, ואף הקדוש ברוך הוא כולו טוב, מגמת העולם היא טוב, ויש המון טוב בעולם, והמון חסד יש בעולם, יום יום, רגע רגע. רק אנחנו פשוט נתפסים יותר מדי לדברים הפחות טובים. גם זה טבעי, אבל על זה צריך להתגבר. כי הטוב הוא הרבה יותר גדול מהדברים שהם פחות טובים. גם בנו בעצמנו וגם בכלל. ועוד אולי דבר אחרון, ככה ממש במשפט אחד, כי צריך על זה שיחה בפני עצמה, שבשנים קודמות, יצא לנו פעם לדבר על זה, ונדבר על זה בעזרת השם, וזה עוד איזשהו עניין שאדם לפעמים רוצה תוצאות בטווח מיידי. אנחנו רגילים היום לעולם של סיפוקים מיידיים. אתה לוחץ ומיד רואה ומיד יודע ומיד מגיע והכל מהר והכל כאן והכל עכשיו. וכאשר אנחנו עוסקים בעולם רוחני, שזה גם לא בישיבה, סתם אדם רוחני, אדם מאמין בהשם, אדם... ועוד יותר שעדיין נמצא בתוך עולם רוחני, בתוך עולם של תורה, גם של לימוד, של עבודה רוחנית לא פשוטה, בהחלט לא פשוטה. אי אפשר פה לעמוד עם סטופר, אי אפשר פה כל רגע לעצור ולהגיד, אני לא רואה תוצאות.
מה שאנחנו עושים, ערכו, קודם כל בעצם מה שאנחנו עושים, הדרך עצמה היא כבר חלק מהמטרה. עצם ההשקעה, עצם הלימוד, ההשקעה בה, בעבודה, עבודה אישית, עבודת המידות, עבודת התפילה, עבודת השם, קיום מצוות ולימוד התורה, הוא עצמו המטרה. ולא הבדיקה של מה כבר יצא לי מזה, מה כבר אני יודע, מה כבר הגעתי, תוחלת ממושכה, מחלת לב. תבין ותעמיק בערך של מה שאתה עושה, ותשמח במה שאתה עושה. ולא לחפש כל רגע את התוצאות. תוצאות תגנה. תעשה עבודה אמיתית, עבודה רצינית, סזיפית, יומיומית, מסודרת. אין אפס. יגעת ומצאת, תאמין. יש לנו הבטחה, וזה עובד. יגעת ולא מצאת, אל תאמין שיגעת. זה הפשט. יגעת ולא מצאת, אל תאמין שמה? זה לא נקרא שיגעת כנראה, כי זה לא יכול להיות. אם יגעת, אז מצאת. אם יגעת ולא מצאת, אז אל תגיד שיגעת. זאת אומרת, כנראה, אולי היה נדמה לך שיגעת, אבל כנראה זה לא היה באמת יגיע. כנראה זה לא היה באמת. ולכן לא הגעת לשום תוצאות, גם שעברו הרבה חודשים ושנים. אבל הגיעה אמיתית שאתה יודע מה זה. כל אחד יודע עם עצמו מה זה שהוא יגע. יודע מה זה שהוא גומר יום תשוש. כמו שצריך. עייף, מרגיש מלא, ככה, כמו אחרי יום עבודה ויותר. יום עבודה בבניין או בשדה. יגיע. מרגישים את זה. אי אפשר להתבלבל בזה. אי אפשר להתבלבל בתחושה אם יגעתי או לא יגעתי. אם אני ככה מתנהל ככה ונחת, ככה לאיתי, או שאני יגע. אם אתה יגע, אל תדאג בכלל. זה יגיע. ולכן, באותו רגע שיש את ההתרוקנות כוחות הזאת, אז צריך אדם ככה, קודם כל, כמו שאמרנו, כל הדברים שאמרנו, אפשר, הרבה מהם אפשר מראש כבר ליצור את המנגנונים שבעצם בכלל יביאו אותנו בעזרת השם כמה שפחות לשברים האלה, תפילות האלה. ואם בכל זאת אנחנו בני אדם, וכחלק מזה אנחנו כנראה, וכנראה כן יפגוש אותנו בצורה כזאת או אחרת, אז נגייס את כל כוחות היציבות הפנימית, כל העומק של הבירור, כל האמונה בטוב, כל האמונה בעצמנו, כל ההבנה שהתוצאות הן לא מיידיות, את כל ההבנה שהחיסרון הוא מובנה בנו, בעולם, כדי לנסות ולהתאושש כמה שיותר מהר. שבע, ייפול צדיק וקם בעזרת השם.